נתן אלתרמן בשירו המפורסם מכתב לאימא, שיר שעליו הוסיף חייל התובלה אמציה אמרמי, שיר תשובה משלו, תשובתו של הבן, הקורפורל, לאימא, שגם היא מקבלת סרטי קורפורל במשמר האזרחי. אנחנו שילבנו את שני השירים האלה, שירה של האם ותשובתו של הבן. את תפקיד האימא תשיר נורית גלרון, לבן כבר נחפש מישהו ברוח האלתור האופיינית לכולנו. נורית גלרון, מכתב מאימא. שלום לך ילדי, שלום מאימא, את מכתבך קיבלתי פנייתו, ולו ידעת מה שמך בו אימא, היית קצת יותר מרבה לכתוב. ושוב אני חובשת משקפיים ושב אבוא לקרוא גם לשנן, חבל רק שקרו קצת בעיני והדמעה קצת מפריעה גם כן. אתה כותב לי שקיבלת סרט ושלקורפורל אתה מתאים, אינני מבינה מה זאת אומרת, אך אם זה טוב אשלח לך סרטים. חשובנה גם על זאת, גם על היתר, אצלנו כבר קריר הים סוער, שלא תצא להתקפה בלי סוודר, בחורף בני צריך להיזהר, ואם בשבי טנקים יש לקחת, אל תעשה את זאת בבת אחת, אל תתאמץ לסחוב שני טנקים יחד, מותר לסחוב אותם. נכון, אתם שם מתקדמים לפי הלוח, אבל אני אתן לך תוכנית, קצת תתקדם ילדי וקצת תנוח, וכשתנוח תתקדם תוכנית לך שולחת בחבילה אותה על נעל קורפורל. אל תלעג לאימא, לא פעם אליבי אשימה, בעריסה צרחת פנימה וגדל קורפורל, עכשיו לועג לאימא. שלום לך אימא, בנך הטוב כותב לך, את מכתבך קיבלתי בשמחה, אך בינתיים אין לי כבר שום בן לך, משום שקצת נרדמתי בשמירה, ושוב אני חייל פשוט בלי סרט, עושה פתיק, סיבי, סיבי ועוד. האם יודעת את מה זאת אומרת? זה מזופת מאוד מאוד מאוד, שאת נכנסת להגה את כותבת, וממלאת שם כמה תפקידים. לקורפורל את בטח מועמדת, לכן אני מחזיר לך את הסרטים. סרטים שולח בן לאימא, בחבילה אותם אשים, שתי קורפורל, תזכרי את בנך או אימא, גם בולי בפתעים יש פנימה, מן המטבח סחבתי אימא, שתוכלי
קורפורל והפחית לסולוג זים. ואם באיזו נקודה אני ככה תקיף את האויב בהחלפה, תקיף אותו עם מישהו ביחד, ואת תקיף אותו בעצמך, פסטם שם את השטב הגנרלי. אבל ילדי, אקשיב על דבריי, מוטב אל תתעסק עם גנרלים, מוטב תתפוס נבין יד חיילים, ודי. לא אעריך יותר, אני שותקת, אבל את זאת ילדי אומר לך, שאם תתפוס איזו עמדה אסטרטגית, תתלה מיד פתקה שהיא שלך. שלום לך ילדי מאימא, ליבה לך הומה בפנימה, אם תוכל קורפורה טוב יותר נעימה, וגם ריבה הכנסתי פנימה, מטפוזי מכינה אימא, שתוכל קורפורל ותשוב תשוב בריא לאימא.